אתה בטוח שאני באמצע והכל בסדר? נציב יום לזכות קבוצת שוערי תשובה, רות בת נורית מזל, תזכה לרפואת הנפש והגוף, בפרט רפואה לעיניים והמעיים, והבדיקה שתעשה תהיה תקינה, ותזכה לשלום בית ונחת יהודית מכל ילדיה, אמן. אמן. ניקיונות לפסח. בשו"ת מן השמיים, סימן עין א', מובא מצוות ביעור חמץ היא מהמצוות שעם ישראל קיבלום עליהם באהבה וחיבה, והחמירו בהם בכללותיהם ובפרטיהם. בכל המעריך בדקדוקי מצווה זו, מעריכים לו ימיו ושנותיו. זאת גם הסיבה שעם ישראל מתאמצים לנקות את הבית מכל חשש חמץ, הגם שאינם מחויבים על פי דין. קיימת קבלה שכל טורח שאדם מטריח עצמו לכבוד יום טוב של פסח, ומזה הוא עייף ויגע, בעסק הזה הוא הורג את המזיקים הנקראים נגעי בני אדם. בקו הישר פרק צדיק הוא מביא שזה כורת ומשמיד את כל המקטרגים שנבראו משפיכת זרע לבטלה. אדם שאינו מתייגע לצורך חג המצות, יקשה לו להרגיש את טעם החג, וככל ובגודל ההכנות לכבוד החג, כך תגדל קבלת ההשפעות וקדושת החג. פוסקים רבים סוברים שגם חמץ פחות מכזית צריך ביעור, אולם אם החמץ מטונף וגם שיעורו פחות מכזית, אין צריך לבערו. כך מביא המשנה ברורה, מחלוקת הפוסקים בזה וכו'. וכך כתב הראש, פרק ג' דפסחים עוד ב', ישראל קדושים הם, וגוררים ומבערים כל חמץ הנמצא אפילו כלשהו, ואפילו אם נדבק בכותלי הבית. מכאן שההרחקה והזהירות גם מדברים שלא מחויבים בהם על פי ההלכה, זו מידת קדושה שראוי לנהוג בה, ואפילו אם זה חשש דרבנן בלבד, גם כן נקודה של קדושה היא. מדקדקים ישראל קדושים לבער כל חמץ שנמצא. כל אחד צריך לשקול הדרך הראויה לקיים מצוות ביעור חמץ כהלכתה, ולא כאותם שמוכרים את כל הבית חוץ מהשולחן והמיטה. אז כל אחד ישקול את הדרך הראויה לקיים מצוות ביעור חמץ כהלכה. מצד אחד לקיים את המצווה בהידור, מצד שני לא להטיל אותה על אחרים, וזה בכלל השם אורחותיו בעולם הזה. אדם צריך לחשב את דרכיו בעולם הזה ולא להעמיס את זה על אחרים. אין לזלזל בנשים המרבות בניקיון הבית יותר מדרישות ההלכה, אבל אפשר להרגיע אותן בעדינות, לא להיכנס ללחץ, אבל בשום אופן לא לזלזל בכל מה שהן משתדלות, כי הקדוש ברוך הוא משלם שכר על כל דבר ודבר.
יש לדאוג שהילדים לא יראו את ההכנות לחג הפסח כדבר מלחיץ. ולשם כך צריך לתת חביבות להכנות ולגרום להרגשה טובה ונעימה. זאת אומרת, אם מתחילים בניקיונות להגיד, נופלת בחלקנו הזכות משנה לשנה לבער את החמץ, שזה עניין גדול. בעת ניקיון הבית יש להיזהר לא לשפוך מים באזור המזוזה, ואם קיים חשש שהמזוזה נרטבה, חובה לבדוק. יש להיזהר לא לשפוך מים במקומות שעלולים להזיק לשכנים או לעוברים ושבים. אתה מנקה פה ומלכלך שם, צריך דעת. קיימת תועלת רבה בניקיון הבית ותכולתו עם חומרי ניקוי, באופן שגם אם יישאר חמץ כלשהו יהיה בגדר מטונף, לא ראוי למאכל. בית שמרכיבים בו ארון קיר בתוך 30 יום קודם הפסח, צריך לנקות ולבדוק את המקום לפני ההרכבה, איפה שהולכים לשים את הארון. ככה אומר הגאון הרב אוזנר זכר צדיק ברוך. מסילות של התריסים בחלונות, לפעמים אוכלים לידם ונופלים לתוכם פירורים, לכן יש לנקותם, לבודקם בבדיקת חמץ. צמחים הגדלים בעציצים בתוך הבית צריכים ניקיון ובדיקה, כי פעמים מצוי שקטנים מכניסים לשם חמץ. צמחים הגדלים בחצר, עורבים, מצויים שם ואוכלים את החמץ. יש לזכור לנקות ולבדוק מזוודות, תיקים וילקוטים, כי מצוי שמכניסים לתוכם חמץ. כיסאות, אוכל, הכוונה כיסאות של אוכל שיושבים עליהם ואוכלים, בפרט של קטנים, יש לנקותם היטב תוך שימת לב לחריצים ולסדקים. צעצועי ילדים מפלסטיק ראוי לשרותם במים וסבון, כי הם נוגעים באוכל בזה וזה ונוגעים בזה והכל נדבק שם, הכל חמץ. צעצועים ומשחקים מחומר אחר, לא מפלסטיק, יש לנקותם אחד אחד. מתעתה שמתעתים בו מקומות שמצוי בהם חמץ, יש לנער אותו היטב מן הפירורים שבו, ורבים נוהגים לקנות מתעתה חדש לפסח ואת הישן מניחים במקומות המכורים. מדפי מטבח יש לנקות היטב עם חומר ניקוי בשימת לב לפינות המדף, ואם המדפים נשלפים להוציאם, נקותם ולהחזיר. אחר הניקיונות המוחלטים של ארונות המטבח ראוי ונכון לצפותם עם ניילון או נייר כסף וכדומה. למה? משום שיש לפעמים חריצים ופינות שקשה לנקותם לחלוטין. זה גם עושה איזו הרגשה טובה, היכר של פסח, שזה שונה, משהו ככה. כל מקום שמניחים עליו מאכלים כשרים לפסח או כלי פסח, נהגו לכסותו בנייר, ניילון וכדומה. מגירות המקרר ומדפיו יש לנקות עם מטלית ומי סבון. בקיפולי הגומי שבדלתות של המקרר
מצויים פירורי חמץ, יש לבודקם ולנקותם. לכתחילה ראוי ונכון להניח נייר או ניילון על מדפי המקררים והמקפיאים לאחר ניקוים, כדי שלא יגעו מוצרי פסח במקום שהיה מונח חמץ. כל מקום שמגיעים אליו עדים מסירי הבישול, ראוי ונכון לכסותו בנייר כסף עבה, שהרי יש בו בליעות של חמץ העלולות להתערב עם תבשילי הפסח. הקירות הסמוכים לשיש שהסירים עשויים לגעת בהם, לכתחילה ראוי ונכון לכסותם בפסח. במקום של יציאת המים מהכיור, נכון לשפוך אקונומיקה וכדומה, בשביל לפסול כל מה שיש. ולכתחילה ראוי ונכון לנקות את הסיפון שתחת הכיורים של המטבח. למה? לפעמים מצטבר שם חמץ, ואם תהיה סתימה בצנרת בפסח, עלול החמץ הנמצא לצאת ולעלות לכיור, ולא ברור שהחמץ הזה נפגם, ואם הוא יתייבש הוא יהיה ראוי למאכל בעלי חיים. וגם אם הוא נפגם, ראוי לחוש לשיטת הפוסקים שגם נותן טעם לפגם אסור בפסח. ככה מביא הגאון הרב בן ציון אבא שאול זכר צדיק לברכה. שיש הוא אמיתי, אפשר לערות עליו מים חמים רותחים בשביל להכשירו. שיש קיסר או אחרים סינתטיים וכאלה צריך לצפותם, כי הם בולעים ולא מוציאים, אז לשים לב על הדברים. יש מצפים ב-PVC, יש כאלה בנייר כסף עבה, ויש כל מיני שיטות למשך 7 הימים. חשוב לדעת, בכיסא הבגדים עלולים להימצא פירורים הראויים לאכילה, לכן יש לנקותם היטב. אז צריך להוציא את כל הכיסים החוצה ולעבור עם מברשת, להבריש שם, ובפרט בגדי ילדים. פעמים דוחפים עוגיה, דוחפים זה. סוגי בגדים שהפירורים נאחזים בהם ואינם יורדים גם לאחר ניעור, צריך לכבס אותם. בגדים שלובשים בפסח, ראוי ונכון להבריש את הכיסים מחשש לפירורי חמץ. עלול להכניס את היד לכיס בפסח, ידבקו בו פירורים, ייגע במאכל ויאכל. למי שיש חור בכיס של המעיל, ויכול להיות שפירורים חדרו לבטנה, יש להוציא את החמץ, גם אם צריך לפרום את הבטנה לצורך כך. ספרים, פירורים הנמצאים בתוך הספרים לפעמים ראויים לאכילה, וייתכן שיניח אצבעו עליהם ויכניס לפיו מכוח הרגל. לדעת החזון איש, ספרים שקיים חשש שנמצאים בהם פירורי חמץ, צריך לעשות בפניהם מחיצה מחשש שמא יבוא לאוכלם. יש שלא מסכימים עם זה, אבל זה דעתו של החזון איש. אין להניח ספרי לימוד וספרי קריאה על שולחן האכילה בפסח מבלי שניקו אותם היטב, דף דף.
כי גם אם עושים פר, הרי לפעמים זה נופל פה, איפה שיש עומק. ואז כשאדם פותח איזה דף, יכול להיות שפירור או משהו ייכנס לו לתוך המאכל. ספר שלא ניקו אותו דף, אסור להניחו על השולחן בפסח, שמא ייפול ממנו פירור חמץ לתוך האוכל. והרי חמץ בפסח אפילו ב1,000 לא בטיל. הרוצה ללמוד בפסח בספרים שלא נבדקו, נגיד אחד יש לו ספרייה 1,000 ספרים, הוא יכול לעבור דף. אמנם לא את הכל משתמשים, כן? בדרך כלל מה1,000 אולי הוא לומד ב2-3, אבל יש כאלה שלומדים באמת. אז הרוצה ללמוד בפסח בספרים שלא נבדקו, ילמד בהם על שולחן שהוא לא אוכל עליו, או יפרוס מפה על השולחן במיוחד, ועליה יניח את הספר וילמד, או על סטנדר וכולי, ישים מפה, ילמד, ואחר כך יחזיר ויוציא את המפה ויזרוק אותה לפח. לפני שמניחים ספרים שלא בדקו על שולחן האכילה, לפרוס כיסוי נוסף, ועליו יניחו את הספרים. בסיום הלימוד יסירו את הכיסוי ויחזרו לאכול על המפה הרגילה של השולחן. המקומות הצריכים בדיקה. מקום שמכניסים בו חמץ במהלך השנה אפילו פעם אחת, זה נחשב מקום שמכניסים בו חמץ ומתחייב בבדיקה. מה זה המקום הזה שמכניסים בו חמץ? המשנה ברורה אומר מקום שמשתמשים בו בחמץ באמצע הסעודה. כפי ששנינו בפסחים שאוצרות יין צריכים בדיקה, דאין קבע לשתייה. אבל אוצרות שמן אין צריכים בדיקה, שיש קבע לאכילה. רש"י אומר, יודע הוא כמה שמן צריך לכך וכך בני אדם, ולכן הוא מביא אותו קודם הסעודה, ולא צריך באמצע הסעודה לעמוד מן השולחן ולהביא. אבל יין אין קבע לשתייה, פעמים שותים בסעודה היום הרבה יותר מאתמול, והשמש לא היה בקיא להביא בדיוק, ואז באמצע הסעודה קמים בשביל להביא עוד יין, ויכול להיות שהולכים עם סנדוויץ' או עם משהו, מניחים בינתיים שמה עד שבוררים איזה יין לקחת, ולפעמים יכול שפירורים יפלו וכו'. העולה מן הדברים שארונות בגדים שמכניסים לשם רק בגדים מכובסים אינם צריכים בדיקה, כי אין דרך להתלבש באמצע הסעודה. אבל ארונות של מגבות, זה נקרא מקום שמכניסים בו חמץ, כי הדרך להחליף מגבות באמצע הסעודה. גם ארונות של בגדי תינוקות, זה נקרא מקום שמכניסים בו חמץ, כיוון שהדרך להחליף בגדי תינוקות גם באמצע הסעודה כשיש צורך בדבר. חוץ ממקומות ספציפיים ששם מניחים חמץ תמיד, כן? כמו במדבר. אז איפה שמכניסים חמץ, הגדרנו מה זה, שם צריך לבדוק. גם מקום שאין ודאות שהכניסו בו חמץ, אלא קיים חשש שהניחו בו חמץ, אפילו פעם אחת במהלך השנה, חייב בדיקה. בעת בדיקת חמץ יש לבדוק את כל התכולה של המקרר, ויש לשים לבדיקה זו דגש רב. כבר שמעתי מקרים, לא שמעתי סתם, אני יודע את זה ממקור ראשון, שהם שכחו פיתה בתוך הפריזר. למה? זה כפול, לא שמים לב, זה בתוך שקית ושקית.
תקוע שם עם הבשר ועם כל מיני דברים. אף אחד לא נתן דעתו שמישהו מכניס את שם חמץ, ושכחו שהקפיאו פיתה. מצוי מאוד שכבר כמה ימים לפני פסח מנקים את המקררים ואת המקפיאים ואת ארונות המזון, ועכשיו הם כבר מלאים במאכלים לפסח. מן הדין היה צריך להוציא את כל התוכן ולבדוק את המוצרים ואת המקום שעליו הם מונחים. אז כדי להקל על הבודק קיימת עצה. בשעה שמנקים את המקרר יבדקו אותו בלילה לאור הנר בדיקה טובה, רק לאחר מכן יכניסו לתוכו את המוצרים הכשרים לפסח. על ידי זה לא יצטרכו לפנות אותו שוב בליל בדיקת חמץ כדי לקיים את מצוות הבדיקה. אבל אם הוא לא עשה כן, אם הכניסו למקרר מוצרי חמץ אחרי שניקו את המקרר, אם כן מחויב לפנות את התכולה ולבדוק בליל בדיקת חמץ. ככה אומר הרב בן ציון אבא שאול זכר צדיק לברכה. כל הרווחים שבין הארון לקיר צריכים ניקוי ובדיקה. יש המזכירים לגוי גם את השטחים הללו ומציינים את זה בשטר המחירה. דהיינו שהרווחים שבין הארון לקיר יהיו מכורים לגוי. חורים וסדקים שייתכן שיש בהם חמץ אך קשה לבודקם, ישפוך לתוכם חומר שפוגם את החמץ ופוסלו מאכילת כלב. אם לא, יש ריסוסים כ-900, כ-600, 300, כמה שאתם רוצים. מתחת לשולחנות בין פסי הקרשים צריך בדיקה, כיוון שלפעמים הילדים מחביאים שם חמץ, וזה נחשב מקום שמכניסים בו חמץ. מיטות, אם אוכלים עליהם לפעמים חמץ, הורים או ילדים חייבים בדיקה. לפעמים הולכים עם ופלה, עם נסקפה, ככה לנוח, פירורים, ואז זה נכנס לפעמים לכל מיני מקומות. בית שמצויים בו ילדים קטנים, יש לבדוק בו גם את חדרי השירותים באמבטיה. למרות שאנשים מבוגרים לא מכניסים לשם חמץ, ייתכן שהקטנים נכנסו לשם עם חמץ. מגירה עם ניירת או חפצים שקיים שהניחו שם חמץ אפילו פעם אחת, או שוקולדים או סוכריות או כל מיני דברים, חובה לבדוק את המגירה על כל תכולתה. כיסוי בגדים שלפעמים מניחים בהם חמץ, כיסי בגדים, כיסים של בגדים צריכים בדיקה. גם אם אתה משוכנע שלא הכנסת לתוכם חמץ. למה? כי זה מסוג הדברים שאתה לא נותן דעתך עליהם, יכול להיות שכן עשית ולא שמת לב. אין לסמוך שפירורין בטלים מעליהן, יש דין. מכיוון שיושבים בסעודה עם הכיסים שמלאים בפירורי חמץ, ויכול ליפול פירור חמץ לתוך האוכל. למי שיש בגדים רבים, העצה שבגדים שאין בכוונתו ללובשם בימי הפסח, יניח בארון ויזכיר לגוי. ואז אינו צריך לבדוק את הכיסים, או יחבס במכונת כביסה כשהכיסים בחוץ, וככה יתבטל כל מה שיש שם.
לכתחילה ראוי ונכון לנער את הכיסים של הבגדים בשעת הבדיקה ולא להמתין לשעת הביעור. אנחנו עושים זאת לפני כן. למרות זאת יש לחזור ולנער בשעת הביעור שמא חזר והכניס בהם חמץ לאחר הבדיקה. זה במי שלבש אותם שוב. כיסים של מעילים שאינם עוברים כיבוס יש להפוך אותם ולבדוק. יש לבדוק מקום שעתיד להשתמש בו בחמץ לאחר הבדיקה. אדם עשה בדיקה אבל אחר כך עד למחרת הוא ממשיך לאכול, אז מתחת לשולחן שהוא ממשיך לאכול צריך לנקות שוב. יש לנקות ולבדוק גם באזור הבלונים של הגז, משום שלפעמים ניגשים לשם באמצע הסעודה להחליף בלון. יש כאלה שיש להם בלונים בבית, בתוך הבית. יש לבדוק גם את ארון החשמל, לפעמים נכנסים לשם עם חמץ ביד, ניגשים לשם. מי שניקה ושטף את הרכב ביסודיות חייב לבדוק אותו בבדיקת חמץ. בימינו מקובל לערוך שמחות בבתי כנסת ובתי מדרש, והלומדים אוכלים שם, לכן חובה לבדוק אותם. חייבים לבדוק את התאים המיוחדים בבית הכנסת, כמו שראינו בבני ברק כמה מצאנו שם אוכל, ממש אוכל, אנשים באים אוכלים משאירים בתוך התאים והולכים, לא מתפללים קבועים. מי שממונה לבדוק חמץ בבית הכנסת, אז הנכון ביותר כשהוא מברך על הבדיקה בבית יכוון בברכה לפתור את הבדיקה שבבית הכנסת, את הברכה, ומיד לאחר הבדיקה ילך לבדוק את בית הכנסת מבלי להפסיק בדיבור. אותו דבר בן אדם שיש לו מכונית או שתיים, יש לו חנייה, כל מה שהוא צריך לבדוק, מחסן, צריך בברכה הראשונה לפתור את כל המקומות שהוא עתיד ללכת ולבדוק. חצר פתוחה אינה צריכה בדיקה, אבל מקומות בחצר שעופות לא יכולים להגיע אליהם צריך בדיקה. אין לאדם להשליך חמץ לחצר מהנחה שהעורבים יתלו זאת. חצר פתוחה, אם ידוע בוודאות שהוכנס לשם חמץ, אפילו אם מצויים שם ציפורים ובעלי חיים, חייבת בדיקה, כי אין ספק מוציא מידי ודאי. אתה יודע שהכניסו לשם חמץ ודאי. גג פרטי פתוח, אין היתר של ציפורים מצויות ועורבים אכלו אם הכניסו לשם חמץ בוודאות. אז צריך בדיקה גם בגג הזה. אם ילדים אכלו חמץ בחצר או בגג אחרי בדיקת חמץ, חייבים לבדוק שנית. בניין משותף, חדרי מדרגות בבניין משותף, מעלית, וכן שאר מקומות שהדיירים משתמשים בהם בפסח, לא מועיל לצרף אותם למכירת חמץ וחייבים לבדוק אותם. חדרי מדרגות, מעלית ושאר מקומות שדיירים משתמשים בפסח לא מועיל לצרף למכירת חמץ וחייבים לבדוק. כל דייר חייב לבדוק מדירתו ולמטה.
אם בי"ד בבוקר אכלו בחדר המדרגות בשביל שלא היה חמץ בבית, או אכלו בחנייה, יש לבדוק שנית. מחסן בבניין משותף ששייך לכל דיירי הבניין או לחלקם, צריך את רשותם של כל הדיירים בעלי המחסן כדי להשכיר אותו לגוי. בניין משותף שחלק מהדיירים משתמטים להשתתף בניקיון ובבדיקה, החיוב מוטל על כל אחד ואחד מדיירי הבניין הנותרים. הוא לא יכול להגיד הם לא עושים כלום, גם אני לא עושה כלום. איך מכינים את הבית לבדיקה? אין בדיקה ללא כיבוד. חייבים לכבד היטב את הבית ואת כל החדרים לפני הבדיקה, זאת אומרת ספונג'ה. מתעתעים ואחר כך שוטפים, ואז אחרי זה בודקים. לפני הבדיקה ראוי שיהיה הבית מסודר. כמעט לא ניתן לבדוק בית שאינו מסודר. הגיע ליל י"ד ועדיין לא סיימו לנקות או לסדר את כל הבית. איי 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 בלגניסטים, יש לך שנה להתכונן. בכל אופן יתחיל בבדיקת חמץ בצאת הכוכבים, והאחרים יסיימו בינתיים את הניקיון של הבית וסידורו. צריך להכין את הגוף לבדיקה. לפני כן, זה לא חוכמה להטיל את הכל על האישה וזה וזה וזה, ולבוא ולצעוק מה קרה, זה לא מוכן, ובבא. תשים יד, ולא לכעוס. כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. גדולי ישראל נהגו ללבוש בגד עליון וכובע לפני שמקיימים את מצוות בדיקת חמץ. ככה נהג החתם סופר למשל. רבים נוהגים ללבוש כופתן וכובע לפני הברכה, ולאחר שהתחילו לבדוק מסירים אותם כדי שיהיו משוחררים יותר להתכופף ולבדוק בחורים ובסדקים. ראוי ונכון ליטול ידיים לפני שניגשים לקיים מצוות בדיקת חמץ. לפני כל ברכה צריך שיהיה נטילת ידיים, לא לברך בידיים מטונפות, זה אסור. לכתחילה ראוי ונכון שכל בני הבית שבודקים ביחד עם הבודק, יש כאלה שיש להם הרבה ילדים בוגרים ומחלקים את הבית, אתה בודק פה, אתה בודק פה, יתלו את ידיהם לפני הבדיקה. בקבלה כתוב ראוי ונכון לטבול במקווה ביום שבודקים בו את החמץ. מי שנוטל ידיים במקום שלא תקנו חכמים, הרי זה מגסי הרוח. מכל מקום הואיל והבדיקה של חמץ באה לטהרת הרגל, אם כן מצווה חשובה היא וראויה להיות בנקיות. לדעת הגאון הרב אליושיב זכר צדיק ברכה, בזמננו צריך להניח פתיתים מעיקר הדין, 10 פתיתים, ומי שלא הניח לא יברך על בדיקתו, שהרי קודם הבדיקה כבר ניקו,
ושטפו את כל המקומות הגלויים, בחורים ובסדקים. בחורים וסדקים לא מצאו אצלנו בבתינו כמו פעם. לכן הוא אומר, גם הגאון הרב שלמה זלמן אוירבך זכר צדיק וברכה, מי שלא הניח פתיתים חייב לברך גם בזמננו, ההפך מהרב אלישיב, שכן בזמננו שכל הבית מבריק אין חובת הבדיקה משום מציאת החמץ והוצאתו מן הבית, אלא עניין הבדיקה הוא לבחון אם אכן ניקו כראוי, וכן אם לא הכניסו חמץ לאחר הניקיון. והבודק בדיקה זו קיים את המצווה גם אם בסופו של דבר אין חמץ. אז לברך צריך לברך. לפי מה שכתב הארי זיכרונו לחיי העולם הבא, שעל פי הסוד קיים עניין גדול להניח 10 פתיתים, וייתכן שצריך להניח פתיתים גם כשבודק לפני אור ליוד ד'. יש כאלה שמקדימים, לא מחכים ליוד ד', עושים הרבה את הרוב, נגיד ביוד ג', בדיקה ממש כמו ביוד ד', לא להיות לחוצים, מקומות שכבר סיימו איתם, ומניחים רק מקום כמו מטבח או משהו, דברים אחרונים, וביוד ד' הם עושים. אז זה אומר שגם לפני כן שעושים, יש להניח את 10 פתיתים. והגאון הרב אלישיב נהג לפזר 10 פתיתים, כשבכל אחד מהם בפני עצמו נעטף בנייר כסף, שלא יתפזר החמץ משם. וראוי ונכון שכל פתית בפני עצמו יהיה פחות מכזית, שאם לא ימצא אותו לא ייכשל בבל ייראה ובל יימצא. יש להקפיד שכל 10 פתיתים יחד יהיו יותר מכזית, כדי לקיים מצוות ביעור אליבא דכולי עלמא, שיש מה לבער, יש פה יותר מכזית. אבל לדעת הגאון הרב שטרנבוך צריך שפתית אחד יהיה בשיעור כזית, כי בפחות מכך ייתכן שאין חובת ביעור ובדיקה. כי יש דעות שפחות מכזית אין חובת ביעור. אם כן לא יועיל מאומה לדעה שחוששת שלא תהיה ברכה לבטלה. ואפילו שהפתיתים מונחים בנפרד כשכל אחד עטוף בנייר, מכל מקום הבית מצרף אותם לכזית לעניין חובת ביעור. לכתחילה ראוי ונכון לפזר את הפתיתים מבעוד יום, שכן אם יניחם בלילה נמצא שבזמן חלות הבדיקה הבית היה בדוק מחמץ ופטור מבדיקה, כי אין שם כלום, רק עכשיו אתה שם. אז לכן צריך להקדים, לשים לפני. ברגע שהוא מניח את הפתיתים הוא מתחייב חיוב בדיקה מחדש. בברכה שמברך לא חלה למפרע על הבדיקה שקדם בתוך 30 יום קודם. אז לכן יקדים לשים את זה לפני י"ד. יש מקומות רבים שנהגו שבני הבית מניחים את 10 הפתיתים דווקא סמוך לבדיקה ולא ביום. ככה מובא בדברי הגאונים טלב. לכתחילה ראוי ונכון שאדם אחר יצניע את 10 הפתיתים, לא הבודק עצמו, כדי שהוא יחפש אותם.
ואם אין אדם אחר, הוא לבד, יצניע בעצמו. ואף על פי שהוא יודע איפה הטמין את הפתיתים, זה לא חיסרון בברכה. מאיפה לומדים את זה? לומדים את זה מהגמרא, בתחילת פסחים. הגאון הרב צבי פסח פרנק, זכר צדיק ברכה, אמר, הגמרא אומרת שלומדים חיפוש מחיפוש, ממה שחיפש מנשה בן יוסף בשקים של השבטים. מה יש לו לחפש? הרי הוא בעצמו הצניע את הגביע באמתחת בנימין, אז הוא ידע איפה מקום הגביע מתחילה. מכל מקום זה נקרא חיפוש, ויחפש בגדול לחן. יש לבקש ממי שמחביא פתיתים לסמן את המקומות של המחבו. לפעמים הבודק לא מוצא את כל הפתיתים, והמחביא לא זוכר איפה הוא החביא. את הפתיתים יש להניח במקומות שדרך להכניס בהם חמץ במשך השנה, כי שם קיימת חובת הבדיקה. ראוי ונכון להניח את הפתיתים במקום שקשה לנקות, כדי שעל ידי איסוף הפתיתים יזכור לבדוק את המקומות הללו. כי אם ישימו את הפתיתים במקומות שלא מכניסים בהם חמץ במשך השנה, הרי אותם מקומות לא טעונים בכלל בדיקה. מה התועלת להניח בהם פתיתים? אבל מי שאינו בודק כראוי וסומך על איסוף 10 הפתיתים, לא קיים מצוות בדיקת חמץ, והברכה שלו לבטלה. אם לא מוצאים אחד מהפתיתים, וברור שניחו במקום כלשהו, לדעת הגאון הרב קרליץ זכר צדיק ברכה, כל המקומות שעלול להימצא שם אותו פתית, הרי הם בחזקת אינם בדוקים וצריך לחזור ולבודקם. אז אם לא מוצאים אחד וברור שניחו במקום כלשהו, כל המקומות שעלול להימצא שם אותו פתית, זה נקרא שהם בחזקת לא בדוקים וצריך לחזור ולבדוק אותם. אבל לדעת האור לציון, מעיקר הדין אם חסר אחד מהפתיתים, אין צריך לחזור ולבדוק את כל החדרים. אפשר לסמוך על ביטול החמץ, אבל מכל מקום ראוי ונכון לחפש שוב. ואם לא מצא אחר החיפוש הנוסף, אפשר לסמוך על הביטול. לכתחילה ראוי ונכון להוציא את 10 הפתיתים מתוך נייר הכסף, להכניס אותם לשקית ניילון, להשליך אותם לאש, משום שנייר הכסף מונע מהאש לשרוף את החמץ. עד כאן המשך יבוא.